סיכום שבועי חלק ב', להזכיר לכולם, אני מכם מאמריקה, אני מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם. שום דבר פה אינו ייעוץ פיננסי, אני רק דמות ביוטיוב, כל אחד ואחת צריכים לבדוק. אנחנו נעבור הלאה. SPY, QQQ, IWM, דאו ג'ונס, אביקס, ביטקוין, XLF, תעודת הסל של הפיננסים, Xלי, תעודת הסל של האנרגיה. אורניום, SMA תעודת הסל של הסמיקונדקטורס, ITA תעודת הסל של ביטחון ונשקים, C-Web תעודת הסל של האינטרנט הסינית, אפל, טזלה, Nvidia, Neo, SoFi, משתפים, מתחילים, הנה הרשימה, SPY, מתחילים. S&P, בואו נתחיל רגע ביום שישי, כי ביום שישי היה לנו נר מאוד מאוד לא נעים. נר שאפשר לקרוא לו נר בולען אחרי נר ירוק, בעצם מקיף בפתיל ובתחתית שלו את כל הנר של יום קודם, ובעצם מייצר לנו כנראה המשכיות, לפחות בתחילת השבוע המשכיות כלפי מטה, ואז המרחק ממוצע 20 להערכתי ימשוך אותו חזרה למעלה. תוסיפו לזה אחרי זה חדשות או כל דבר אחר שעשוי לקרות, אבל לדעתי אנחנו נפתח את השבוע בצורה אה, חלשה. ואז נעלה כלפי מעלה. אם אנחנו מסתכלים על החודשי לרגע, אני רוצה להפנות את תשומת לבכם לחודשי, למי שלא יודע, נר צהוב אומר שזה נר פנימי, זה אומר שאין לנו החלטיות לא ב... ביצירת שיא חדש ולא בשפל חדש. מה מטריד אותי בנר הפנימי כרגע החודשי של ה spy סטטיסטית, חודש אפריל הוא חודש חזק ל-SNP, הוא אחד החודשים החזקים. יש שאומרים 80 אחוז, הוא מסתיים ירוק, יש שאומרים 15 מתוך 16, זה ממש לא משנה. כרגע, אם אני אוריד את האינסייד בר כדי שהצבע ייראה לכולם אדום, אנחנו בחודש אדום. למה אני מספר את זה? כי אם אנחנו נתקרב לקראת סוף החודש אדומים, יש אמירה בשוק שאומרת sell in may and go away, יש סיכוי שהשבוע האחרון של אפריל, אם זה ימשיך ככה, ייראה מאוד מאוד בעייתי. אנחנו עוד לא בשבוע האחרון, אבל... צריך כל הזמן להסתכל על החודשי. בואו נסמן לנו רגע רמות. אז קודם כל, לצערנו הרב, ייצרנו שפל חדש במהלך השבוע, ולכן הוא הופך להיות <coughs> מחיר התמיכה שלנו ב-436.65. אם אנחנו ממשיכים כלפי מטה, יש לנו יחסית, נקרא לזה, ירידה די מהירה. לתמיכה הבאה שנמצאת ב-415.79, באמצע יש לנו כמובן כל מיני תמיכות לאורך הדרך, אנחנו צריכים כבר להתחיל לסמן אותן ביומי. אז יש לנו תמיכה ב-433.19, ואחרי זה, מיד אחרי זה, ב-424.8. השמירה של 436.65 ו-433.19 היא קריטית. למה היא קריטית? כי אחר כך אתם רואים, הנפילות הן כבר הרבה יותר משמעותיות. אם אנחנו מסתכלים כלפי מעלה, יש לנו כמובן... את השיא של לפני כמה ימים שעומד על 445.75 ואז יש לנו את ממוצע ה-20 שיושב על 448.84. האם אנחנו נצליח השבוע לשבור איזשהו שיא? אני ממש ממש לא בטוח. אם כן, ואם אתם ממש רוצים להיות אופטימיים, השיא הבא נמצא ב-457.83, זה השיא של שבוע לפני זה. זה היה ה-SPY. למה ה spy חשוב? בסוף הוא מושפע מהרבה מאוד גורמים. QQQ, כל ההסבר שנתתי על החודשי על ה spy הוא לא שונה ב-QQQ הלואו הנסדק. נר אדום, נר פנימי, לא שברנו, לא את העליון ולא את התחתון של החודש הקודם, אבל אנחנו, מה שזה כן אומר, זה אומר שאנחנו rangebound בתוך אותו טווח, תנועה, אנחנו לא באמת מצליחים להשתחרר ממנו. אבל אנחנו צריכים לשים לב שהוא לא יסתיים אדום. אחד הדברים שכולם מתחילים לדבר עליו ברמת הנסדק, גם ברמת ה-S&P וגם ברמת הנסדק, שיכול מאוד להיות שנוצר פה, אני לא בטוח שאני שותף לדעה, אבל אני משתף אתכם כדי שאתם תכירו, נוצר מצב של כתף, ראש, כתף או אינברס and shoulders, ואם באמת מבוט... מדובר פה ב-inverse באינברס <coughs> אדן... Head and shoulders, זה אומר שהכתף, אם הופכים את זה, זה השמאלית, מתחילה להיווצר ואז יש סיכוי שאנחנו נייצר עלייה. אני חושב שהמשך, ה... נקרא לזה הפוסטים או הציורים שמגיעים על אינברס Head and shoulders, יקרו כשה-SNP יעלה לכיוון ממוצע ה-20 שלו, כי אז הוא כאילו סוגר את הכתף. אני אישית ממש לא בטוח, כי אם אני אמחק את, שני, את שלושת הציורים האלה, אני יכול להראות שיש לנו פה בעצם מצב של דאבל טופ. מה שאומר שיש סיכוי שנחלש, אז את הגרף אפשר לקרוא כנראה בכל מיני דרכים, כל אחד יכול לקרוא איך שהוא רוצה, בעיקר זה מצביע שאין לנו אחידות כרגע ולא צריך ללכת באופן, איך מה שנקרא, אין לנו כרגע קונביקשן על שום דבר, צריך להיות מאוד מאוד זהירים. בואו נחזור לסמן את רמות המחיר שעומדות לפנינו. אז בשבועי כמובן שברנו את השבועי של שבוע קודם, הנמוך של השבוע נמצא על 338.04, הנמוך של... הנמוך הבא אחריו כבר יושב על 317.45 וזה לבדוק את אותה תמיכה של שבוע של ה-14 במרץ. בדרך יש לנו מגוון תמיכות יומיות, אנחנו יכולים לראות אותן פה ב-328.4 וב-319.23, אנחנו חייבים למצוא, לשמור את התמיכה הזו. גם כאן אנחנו רואים שיום שישי היום די מגעיל, צריך לומר. עם ווליום מוכרים גבוה יחסית על פני יום קודם. אנחנו רחוקים מממוצע 20, רחוקים די הרבה, צריך לומר, גם הנאסדה כמו ה-SNP לא אוהבים להתרחק כל כך מממוצע 20, אנחנו נמצאים כ-5% מממוצע 20. שימו לב, ברגע שנתחיל תנועה כלפי מעלה, יכול להיות תנועה של גומייה, מה שנקרא, rubber band, rubber band effect, אז תשימו לב לזה, אבל כרגע התמיכות הן 33804, ומיד אחרי זה עוד תמיכה קלה שיכול להיות שעליה הוא ייעצר ב-337.04. אז כן, גם ה-QQQ לדעתי ימשיך את הבולען ביום שני, ואז יכול להיות שבמהלך היום כבר יתהפך, יכול להיות שנצטרך לחכות עוד יום. בואו נמשיך, אז זה היה נאסדק. ה-IWM, שוב, עדיין אותה תצורה, לא מצליח למשוך כלפי מעלה. גם כאן נר אדום, נר חודשי אדום, שוב אותה תצורה, אין מה אפילו יותר מדי לעבור, אנחנו אמנם מייצרים שפלים עולים ברמה החודשית, אבל אנחנו שוברים את השיאים העולים, זאת אומרת אנחנו לא מצליחים לייצר קונביקשן של קונים, קונים לא מגיעים לפעולה, ברמה השבועית שברנו את השפל ולכן זה הופך להיות הנמוך החדש שלנו, 195.88 והבא אחריו עומד על 191. 88 ו 187 92 הנפילות יהיו עשויות להיות מאוד מאוד מהירות, אז צריך לשים לב אליהם, יש לנו עוד גם gap קטן מאוד פתוח פה, לא הצלחנו לסגור את כולו ברמת מחיר 195.8, האם נבדוק אותו אה, במהלך הימים הקרובים? אני לא בטוח, לדעתי נעצר לפני. הנמוכים הבאים הם 197.6 ו-196.42, אבל צריך לומר... שה-IWM, כמו ה-QQQ, כמו הנסדק רחוק, מממוצע ה-20 כ-2.3%, לא מן הנמנע שגם כאן נראה תיקון קטן, ואז עלייה כלפי מעלה, אבל עדיין הכל נמצא מתחת לממוצע ה-20, אותם ציורים שציירתי לפני, אפשר לצייר גם כאן. בואו נמשיך, הבא בתור זה הדאו ג'ונס, שדילגתי עליו, הדאו ג'ונס ניסה לשבור את ממוצע ה-20, אבל אנחנו רואים את המוכרים ביום שישי, דוחפים אותו. כלפי מטה, ובעצם הוא סגר הרבה יותר נמוך מממוצע 20, מה שמצביע על חולשה. גם כאן חולשה של קונים מול מוכרים. צריך לומר, הקונים מאוד מתקשים לייצר כרגע איזשהו מומנטום. אם אנחנו מסתכלים על הדאו ג'ונס, אז יש לנו תמיכה ב-34-140, ואחרי זה ב-34-102, ואם אותו שוברים אנחנו מתחילים ליפול די מהר. אם נלך לרמה השבועית, אתם ממש יכולים לראות נפילה משמעותית. השמירה על התמיכות השבוע היא קריטית, בעיקר התמיכות הגבוהות, כי אם אנחנו לא שומרים עליהן, כמו שאתם רואים, יכולות להיות לנו נפילות מאוד גבוהות. למה זה רלוונטי? כי שם יושבים הסטופלוסים. להערכתי, בדאו ג'ונס יש סטופלוסים להרבה מאוד אנשים באזור ה-34,102, וכשזה נשבר, נפילה מאוד מאוד מהירה. אני מזכיר, הדאו ג'ונס זה המדד התעשייתי. אם זה יקרה או לא יקרה, אני לא יודע, אבל אנחנו צריכים להיות מוכנים לזה. נראה חלש, חייבים תנועת קונים מאוד מהירה. אבל יש לו מרחק לשם, הוא כרגע ב-34, 451, אז דאו ג'ונס, שימו לב, גם אליו. בואו נתחיל לצלול פנימה, הוויקס. אז הוויקס, אפשר להסתכל עליו ברמה היומית, מייצר, בואו נוריד פה לרגע את הווליום, ונסדר את זה ככה, אתם יכולים לראות ממש תבנית של מה שנקרא קאפ, ואנחנו כרגע כל הזמן מייצרים שפלים עולים. עוד לא הצלחנו לייצר שיאים עולים, צריך לומר. אבל אנחנו במגמת שפלים עולים מאוד מאוד ברורה. הוויקס הוא מדד הוולטיליות. ברמה השבועית, בואו נראה אז, ברמה השבועית הוא מאוד היה, תנודה, הוא מאוד היה, הוא היה מאוד תנודתי. אפשר לראות, ייצר שפל עולה, שיא עולה, מה שאומר שהמגמה של השיאים העולים נמשכת בוויקס והשפלים העולים מתחילה מחדש. ויקס עולה, בורסה יורדת. שימו לב לוויקס. הוויקס כרגע לא מבשר טובות, ויותר מזה, ברמה היומית, שימו לב, הוא כבש את ממוצע ה-20, ובעצם נתמך בו, ואם ממוצע ה-20 יוביל אותו כלפי מעלה, אנחנו בדרך לוויקס מתחזק. אבל שוב, כמו שאני אומר, צריך לראות יום שני יהיה כנראה יום מאוד uh, תנודתי, אנחנו חייבים לראות את התנועה שלו ביום שני. זה הוויקס, מדד הוולטיליות. בואו נמשיך ונצלול פנימה לביטקוין. אז הביטקוין צריך לומר עושה את מה שהוא עושה כבר די הרבה זמן, שומר על המגמה שלו. פה אני אעביר למחירי סגירה ואני אמתח את קו מחירי הסגירה ואנחנו יכולים לראות שבסך הכל הביטקוין שומר על מצב של שפלים עולים ומצב של שיאים עולים. נכון שזה לא נראה מעודד ב-day to day, אבל בסך הכל בוא נשנה את הצבע, שיהיה קל יותר לראות, לצהוב. הביטקוין בסך הכל נע בתוך אזור. וכרגע הוא רחוק ממוצע ה-20 שלו, מה שאומר שלביטקוין דווקא צפויה עלייה בימים הקרובים לכיוון 43-942, למעט אם יהיה חולשה והוא ישבור את קו המגמה. שימו לב, הוא נמצא בחלק התחתון של קו המגמה, שבירה, שבירה. שבירה שלה מוביל אותו למחיר סגירה של 37-793. אני אומר, יש לנו ימים קריטיים לשמירה על תמיכות. אם אנחנו מאבדים תמיכות, הכל פה טק-טק-טק-טק נופל אחד אחרי השני. צריך מאוד מאוד להיות ערניים השבוע, לפחות לטעמי, לא לפחד, אבל פשוט להיות ערניים, כי הכל נמצא פה באזור, באזור, באזורי תמיכה מאוד רגישים. סיבוב קל ועלייה כלפי מעלה, ואנחנו יכולים להתרחק מהם. כרגע אנחנו בודקים תמיכות נמוכות ולא תמיכות גבוהות. ממשיכים הלאה ל-XLF, XLF, XLF אה, הוא סקטור הבנקים. בואו נתחיל פה בחודשי דווקא, כי בסך הכל בחודשי אנחנו רואים... מצב לא טוב בסקטור הבנקים, אנחנו רואים שפלים יורדים, שיאים יורדים. כרגע אנחנו בנר פנימי, יכול מאוד להיות שברמה החודשית, ואנחנו כבר באמצע החודש, קרובים מאוד לסיום הדיווחים של כל הבנקים, ואם החולשה, ופה אני אהיה רגע אופטימי כלפי הבנקים לרגע, אם החולשה מסתיימת לה בימי הדיווחים שני ושלישי, לדעתי הבנקים מסיימים פחות או יותר, ואנחנו לא שוברים כלפי מטה. את החודשי, בהחלט יכול להיות שהבנקים הופכים להיות סקטור שאליו יזוזו הכספים. אז כן, כן, אותם בנקים שנחבטו בארבעת החודשים האחרונים, דווקא מראים כרגע בסך הכל אה, מצב שבו הם לא מתקרבים כל כך לשפלים. אז שימו לב, זה ברמה החודשית. אם אנחנו מסתכלים ברמה השבועית, הדבר היחיד שעצר אותנו מלהמשיך לרדת זה הצלצול ביום חמישי, נר... מוכרים מאוד מאוד חזק ברמה השבועית, התמיכות הבאות שלנו נמצאות, אם סגרנו על 36.88, תמיכה הבאה 36.69 ואם ניפול ממנה אנחנו נופלים כל הדרך ל-35.49 שזה הנמוך החודשי שעבר, אבל שימו לב ברמה היומית, ושוב אני חוזר רגע לחלק האופטימי, אמנם ראינו תנועת מחיר לא טובה ביום שישי שעשויה להביא אותנו ל-36.69 לבדיקת תמיכה, יש סיכוי די סביר שאחרי זה ממוצע ה-20, כמו הגומייה שנמתחת, יעיף אותנו כלפי מעלה, מה שאומר שממוצע ה-20, ואני לא אהיה אמיץ כדי ללכת כל הדרך עד ממוצע ה-20 ב-38-35, כי אני חושב שאנחנו איפשהו נבדוק תמיכות דווקא באזור ה-38, מספר עגול, בואו נשים את זה על אזור 38-06. XLF לדעתי בודק תמיכה ב-36, ואז שימו אותו, הוא הופך להיות מעניין לקפיצה כלפי מעלה XLF. ואז אנחנו צריכים לראות איך תנועת המחיר שלו תתקיים. אז שוב, מחירים, 36, אנחנו סגרנו על 36,89, זה אומר שהתמיכה הבאה 36,69, ואחריה אנחנו יכולים להתחיל לבדוק תמיכות נמוכות יותר ב-36,38 ו 3625 ומשם, בום, נפילה הרבה יותר גדולה על 35,49. תמיכות, תמיכות, תמיכות. קריטי מאוד השבוע, בגלל המומנטום שהשלילי. של יום שישי, בגלל העובדה שאנחנו מתחת לממוצעים הנעים. שבוע מעניין, אמרנו כבר, בואו נמשיך, ה-XLE. XLE, תראו תמונת ראי של ה-XLF, שימו לב, XLE תעודת הסל של האנרגיה. פחות או יותר מאז הראשון לאוקטובר, מהחודש של אוקטובר עד עכשיו, אנחנו כבר בריצה של כמעט 200% ב-XLE, הכפיל את עצמו כבר יותר מפי שתיים. עם נרות ירוקים אחרי נרות ירוקים אחרי נרות ירוקים, ושימו לב שהחודש, אנחנו עוד לא שברנו את השיא של חודש קודם, זאת אומרת פרצנו אותו, אבל אז תנועת המוכרים נחלשה. 80 הופכת להיות, הופך להיות מחיר מאוד קריטי, אם אנחנו פורצים אותו עם תנועת מוכרים, אנחנו הולכים חזרה ובודקים שיאים שלא היו מאז 2015. כן, כן, תאמינו או לא, אנחנו חוזרים אחורה ל-2015, ממש חזרה אחורה בזמן, ואז אנחנו ב-83.66. ועולים עוד יותר גבוה ל-89.22, אז 80 הופך להיות מחיר מאוד מאוד קריטי ב-XLE. כדי לעבור אותו אנחנו נצטרך לפרוץ את הגבוה של השבוע שהוא עומד על 80.48. יהיה מעניין השבוע הרבה מאוד חברות, בואו נראה, הרבה מאוד חברות XLE, אנרגיה מדווחות, מהלי ברטון, דרך אלקוה. דרך, אה, יש לנו את, איפה היה לנו פה? את סטיל אה, דיינמיקס, יש לנו את פריפורט מקמורן, יש לנו את קליבלנד קליפס. אה, בקיצור, יש לנו הרבה מאוד אקסלים מדווחים השבוע. רמות מחיר, אז בהינתן ואנחנו פורצים, הבנו את הרמות מחיר. בהינתן ואנחנו נחלשים, כי הדיווחים לא טובים. המעצור הראשון שלנו יהיה בממוצע 20 שיושב על 77.2, בואו נוריד פה את המגנט שאני אוכל לשים פה. 77.3, 77.2, תבחרו כל אחד את, ה, את מחיר המעצור שלו, לפני זה יש סיכוי לעצירה באזור ה-78.1. אם אנחנו שוברים את ממוצע ה-20, אנחנו מתחילים לבדוק נמוכים, אז הנמוך הראשון שנבדוק יהיה ב-76.97, אחריו יש לנו 75.34 ו-74.19, אני לא מעריך שנקרוס כל כך משמעותית, אבל חברים, הכל יכול להיות ב... בורסה הנוכחית, לכו, תדעו, זה ה-XLE. כרגע הסקטור להיות בו, לא יעזור בית דין ועד שיוכח אחרת, זה הסקטור להיות בו. האורניום, נתחיל באורניום ברמה החודשית, האורניום רק מתחיל לצבור תאוצה. שימו לב, אנחנו כבר בשלושה חודשים של שפלים עולים, שיאים עולים. אין דרך אחרת אלא לראות את זה. ככה ההתנגדויות הבאות ברמה החודשית, יש לנו בעצם קודם כל לשבור את השיא החודשי 28-49 ואז יש לנו לכיוון ה-31-6, אם רוצים לרדת ברזולוציות, אז ברמה השבועית אנחנו כמובן בתעודת הסל של האורניום, אין לנו יותר מדי התנגדויות ברמה השבועית והבאה בתור היא 30.85, ואם נרד ברזולוציה היומית גם כאן אין לנו יותר מדי התנגדויות. אני כן, צריך, אני כן רוצה לציין את העובדה שאנחנו גם כאן רחוקים ממוצע 20, לא מן הנמנע שנעשה תיקון של 2 דולר. תיקון של 2 דולר יוביל אותנו, תיקון של כמעט 10 ל-26.57. בדרך יש לנו עוד כמה תמיכות ברמה היומית, שימו לב. כמובן את הווידאו הזה, מי שרוצה אפשר אה, להריץ לאט יותר עם הקריאת גרפים שלי מהירה מדי. יש לנו פה בעצם... ב-27.7 אם אנחנו שוברים אותו, אנחנו כנראה נבדוק את התמיכה הבאה באזור 27.2 ואז 26.7 ו-26.5, אז יש לנו פה מסלול של דאונסייד אפשרי בגלל הריצה של האורניום, ירידה של כ-5%, מצד שני אם אנחנו פורצים את ה-28.4, יש לנו... עלייה די מהירה לאזור ה-30-85, אז שימו לב, אורניום URA, זו תעודת הסל שעוקבת, נראית לי מעניינת מאוד, למעקב בעיקר, עוד פעם, כל סקטור האנרגיה שאליו זורמים כרגע ויש שם מצוקה אמיתית. החלש התורן הוא ה-SMH, ה-SMH הוא תעודת הסל של הסמי-קונדקטורס ואולי המחיר המחיר שעומד לכולם מול העיניים. הוא הנמוך של חודש שעבר. שנמצא על 230 ו... נו, מה יהיה? יילחץ פה, יילחץ היום. יפה. 237.32, אנחנו כדולר מאותה נקודה, ואם זה נשבר ברמה החודשית, אנחנו עשויים למצוא את עצמנו בודקים תמיכה רק ב-222. סקטור השבבים בחולשה, חולשה, חולשה, אבל בהחלט יכול להיות שהוא ישמור עליו. בואו נראה איך זה נראה ברמה השבועית. ברמה השבועית, גם כאן... אין לנו יותר מדי תמיכות, שימו לב. אנחנו מוצאים את עצמנו נופלים מאוד מהר. S&MH הוא הסל של השבבים, שיש בתוכו את כל החברות שהרבה פה אוהבים. בואו נראה מה S&MH מכיל, S&MH הולדינגס. שימו לב, יש לנו שם את AMD, את Avgo שזה ברודקום, את Nvidia. את טיוואן סמי קונדקטור, את קואלקום, את מייקרון, את אינטל, את טקסס אינסטרומנטס, בקיצור, כדאי, ואת ה-ASML שמדווחת השבוע, תנועת המחיר הלא נעימה נגררת גם בעקבות טיוואן סמי קונדקטור, שימו לב לנר המגעיל הזה של יום שישי, אופטימיות אבל, רגע, ווליום יורד, ראינו הרבה דברים, ווליום עולה, דווקא פה אנחנו רואים ווליום שלושה ימים של ווליום יורד ב-SMH, דווקא זה אומר שיש סיכוי, אולי קטן, אפשרי, ייתכן, כל ההסתי שהמוכרים ייגמרו פה ב-SMH ואולי ייתנו קצת מזור, ואם אנחנו חוזרים לגרף היומי, למזור, לאופטימיות, אז אם נמתח חזרה לכיוון הממוצע 20 יש לנו פה 10% אפסייד, שהופך להיות מאוד מעניין, ולכן שימו לב, אחרי יום, תחילת המסחר של יום שני הולכת להיות... מעניינת מאוד, אז כן, ההתנגדויות שלנו, אז קודם כל הבנו תמיכות, 237-2 ואז נפילה ל-222. תמיכות, אי, התנגדויות, סליחה, 247-2, הבא בתור 251, 255, מה יהיה עם הלחצן היום? 255, ואחרי זה 256. ובשקט בשקט, בלי ששמנו לב, יש לנו פה גפון, קטן קטן. באזור 257. לא מן הנמנע שאנחנו נעשה תנועה לסגור את הגאפ הזה, ממוצע 20 אז ירד, יפגוש אותנו, ייתן לנו בראש ויוריד אותנו. מה שנותן ל-SMH אפסייד של כ-8.5, כל זה בהינתן והקונים ייכנסו לפעולה. אחרת, we are going down. ואולי נצטרך uh, to yell timber אם זה יקרה, כי הכל ייפול. הבא בתור ITA, ITA, למי שלא יודע תעודת הסל של Aerospace and Defense, למה? כי... יש מלחמה לא נעימה בכלל, אז ברמה החודשית יש לנו נר פנימי. אנחנו לא מצליחים לעשות uh, כרגע שיא uh, חדש, אבל ללא ספק השפלים עולים ב-ITA, ואם אנחנו נפרוץ, ולא סתם יש לי פה התראה באזור 113.62, אז אנחנו מתקרבים לפרוץ שיאים גבוהים יותר. אז כרגע ההתנגדות שלנו מעל הראש ברמה החודשית יושבת ב-113.67, אנחנו קרובים... דולר, כמעט שני דולר משם, ואחרי זה יש לנו ריצה די נעימה לאזור ה-120 ITA ברמה החודשית נראית חזקה מאוד, עם נר פנימי של שפלים עולים. איך זה נראה ברמה השבועית אתם יכולים לראות. יש לנו התנגדות קלה יחסית ב 11305 ואחרי זה 11367 כנ"ל ברמה היומית. אנחנו יחסית קרובים לממוצע ה-20. יש לנו תנועת קונים נכנסת, ITA. מעניינת מאוד, אבל ווליום יחסית נמוך. בואו נראה ווליום קונים חזק, פורצת, ITA. שימו אותה בראש מעייניכם, בואו נמשיך. הבאה בתור היא C-Web. C-Web האינטרנט הסיני, אין דרך לתאר את הגרף הזה חוץ מ... אין מה לנסות לתפוס סכין נופלת, אבל אולי, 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 הסכין הזאת סיימה ליפול. אני מזכיר, אנחנו אמנם באמצע החודש, אבל לא ייצרנו לא C חדש, אבל גם לא שפל חדש. השפל הקודם נמצא די רחוק מאיתנו ברמה החודשית, נמצא בשלושה דולר נקודה חמישים וחמש, אנחנו כרגע בחמש, שבעים ותשע, יש לנו פה עוד איזה שתיים וחצי דולר, שזה חמישים אחוז מאיפה שהיא נמצאת היום, ה c web היא עומדה מכפילה פי 2 ואולי הייתי צריך להראות את ה-k-web, בואו נשים את k-web, שהיא הלא מכפילה, נראית די אותו דבר, בואו נשים לה פה את ה... נמוך שלה, נמוך שלה יושב ב-20.41 וכרגע היא סיימה ב-27.87 שזה יחסית ירידה של עוד 7 דולר על 27 דולר זה 30 אחוז. אנחנו רחוקים משם. לא ייצרנו אמנם שיא חדש, אבל גם לא ייצרנו שפל חדש שלשם שינוי ב-K-Web וההשפעה של זה של C-Web זה כבר חדשות טובות. המוכרים אמנם עדיין בשליטה, הם דוחפים את המחיר למטה, אבל אנחנו רחוקים מאוד. מהשפל. בואו נראה ברמה השבועית, ברמה השבועית מפה אנחנו נופלים כל הדרך למטה, אז אין לנו תמיכות בדרך. ברמה היומית לעומת זאת, כן יש לנו תמיכות, בואו נפתח פה את הגרף ונראה. התמיכות ברמה היומית יושבות ב-27.3 ומיד אחרי זה ב-26.6. אנחנו מתחת לממוצע ה-20, יש סיכוי, של... לא יש סיכוי, אנחנו רואים שתנועת הווליום של המוכרים הולכת ויורדת, מה שאומר שגם אם ניגע ב-27-3, הגומייה תמשוך אותנו חזרה לאזור ממוצע ה-20, שנמצא כ-6% אחוז מעל הראש. אני חושב שהמוכרים פה עשויים להסתיים אותו, הקלות בסגר, חדשות אופטימיות מסין, כל דבר אחר ייתן לזה לרוץ כלפי מעלה, אז בין אם אתם על k-web, c-web, כל אחד מהווביות למיניהם, מעניינת מאוד למתיחה חזרה כלפי מעלה, זוהי ה-K-Web. איך הגענו ל אני ממש לא רוצה את ה K-Web, C-Web, אה, נכון, אפל. באבטורי אפל, אפל בסוף 6% מה-S&P. אפל תקבע לאן אנחנו הולכים, בואו נתחיל בחודשי של אפל. אז החודשי של אפל נראה לא ככה, ממש לא רציתי את זה. החודשי של אפל... נראה ככה. אנחנו לא ייצרנו שפל יורד כמו בחודשים הקודמים, אבל גם לא ייצרנו שיא עולה. אז כן, אנחנו בנר פנימי, נר אדום פנימי, צריך לומר. אנחנו לא, לא קרובים ל-149 שהיינו לפני חודש, אבל יש לנו חולשה ברמה השבועית, סיימנו שבוע שני אדום. התמיכה הבאה שלנו נמצאת ב-163.03, ואם נרד אותה... לאזור ה-150, התמיכות היותר נמוכות ברמה היומית, אתם יכולים לראות, לא קיימות. זאת אומרת שאם אפל, לא ש... אם אפל, סליחה, בוחנת שוב את הנמוך שלה, של 165.04, ולא שומרת עליו, נפילה הבאה ל-163, ומשם, אני אגדיל את זה רגע שתראו, הסטופ-לוסים לא מתחילים לקפוץ אחד אחרי השני. איפה הם קופצות או קופצים? הם קופצים מיד אחרי זה ב-159.7, ב... 157.6 ב-154.5 בקיצור הם יורדים אחד אחרי השני נפילה יכולה להיות מאוד מהירה שימו לב לאפל מאידך יש לנו פה תנועת מוכרים יחסית רציפה על פני ציר זמן מאוד ארוך ובדיוק כמו שלא אהבתי את הירוק הרציף הזה ככה אני לא אוהב את האדום הרציף הזה ואם נסתכל ברמת הפיבונאצ'י איפה אנחנו נמצאים? אנחנו בדיוק על תמיכה, על תיקון 50%, אחוז, מה שאומר שזה יבדוק פה את התיקון, ולהערכתי יתחיל לתקן כלפי מעלה. אפל מתקנת כלפי מעלה, S&P מתקן כלפי מעלה, שזה 6% אחוז מה-S&P, הבנתם לבד לאיפה השבוע הזה יתחיל, ולדעתי איך הוא הולך להסתיים. אז ככה נראית אפל. עוד קצת חולשה, כי מה לעשות, אחרי הנר הבולען האדיר הזה של יום שישי, אי אפשר שלא לפתוח בעוד קצת מכירות, אבל אחרי זה יש סיכוי לשינוי מגמה. טזלה מונעת כרגע הרבה פחות מניתוחים טכניים, הרבה יותר מאילון מאסק, טוויטר וכל הסיפורים, מדווחת גם תוצאות ביום רביעי, ולכן על טזלה כרגע לשים איזשהו ניתוח. כל מי שינסה לשים עליה איזשהו ניתוח טכני הוא בעיקר מסתכן ולא מעבר. במקרה שלה אני אלך לרמה היומית ואני אציין את הדבר הבא. אם טסדה נופלת מתחת ל-972, שהוא הנמוך של לפני כמה ימים, התמיכות הבאות שלה נמצאות הרבה יותר נמוך, הן נמצאות ב-921-907-867 ומשם 825. למה אני מציין את זה? כי אם השורטיסטים רואים אותה שוברת את 972 והסטופלוסים מתחילים לקפוץ, הם ילחצו עליה חזק מאוד והתמיכות פה יישברו מאוד מהר. לכן שימו לב, אם היא שוברת את 973, לא נראה טוב ישירות יש לכיוון ה-921 מצד שני, אם ווליום נכנס, ואנחנו יודעים שבתזלה לא מסתכנים בלעשות עליה שורט. יש לנו פה גאפ מעל הראש באזור ה-1080, היא גם מדווחת תוצאות השבוע, ממוצע 20 נמצא מעל הראש שלה. תסדר. לא הייתי עושה עליה שורט, מצד שני גם לונג כרגע היא מאוד מפחידה, אז רמות מחיר, אנחנו 973 חייבים לשמור עליו, אחרת ממוצע 20 נמצא ב-1030, הגאפ מתחיל ב-1078 ו-1083, בואו נסגור את זה ונעבור למניעה הבאה, המניעה הבאה היא לא אחרת מאשר NVIDIA. בגדול ראינו את זה ב-SMH, NVIDIA מרכיבה חלק מאוד חשוב ב-SMH. NVIDIA חייבת, חייבת, חייבת לשמור על הנמוך של חודש שעבר, שעבר שעומד על 206.5. סגרה את יום שישי ב-202 עם נר בולען, מאוד לא נעים, שימו לב. אחרי שהיה לנו פה איזשהו שביב של אופטימיות על בולי שרמי, על שינוי כיוון, הגיעו המוכרים ואמרו, זוזו הצידה קונים, אנחנו בשליטה. ונר בולן, למי ש... אחרי שציינתי את זה כל כך הרבה פעמים, אולי כדאי שאני אעשה רגע חזרה, נר בולן אומר שהשיא גבוה מהשיא של יום קודם, במקרה הזה של ארבעה ימים קודם, והנמוך, נמוך מהימים הקודמים. אתם יכולים לראות שבלענו שלושה ימים, אבל לצד כל הפסימיות שהיא חייבת לשמור על 206, או אפילו בואו נשים לה עוד תמיכה יותר קלה, באזור 211.5, שימו לב, פה ופה שמרה על התמיכה הזאתי. בואו נהיה אופטימיים, ולכן אני חושב שה-SMH כן יעשה באונס השבוע. ל-NVIDIA יש גאפ, עוד גאפ, ואם אני לא טועה, יש לה פה עוד גאפ. אה, לא, אין לה פה גאפ, GAP. יש לה שני גאפים, הגאפים ימשכו אותה למעלה כמו מגנט, זה בדרך כלל מה שגאפים עושים. אז NVIDIA אחרי בדיקת תמיכה כנראה באזור 200, בין אם 211 היה תמיכה שלה, בין אם 264, יש לה אפסייד פוטנציאלי להיכנס ולסגור את הגאפ הבא של כ-20% ריצה. כל זה אומר שאם זה קורה, נסדק עולה, S&MH עולה. אבל אם זה לא קורה, אתם רואים, אין לה פה שום תמיכה, והיא מוצאת את עצמה צוללת לאזור 195, אז NVIDIA ימים קריטיים, יום שני יהיה קריטי גם בגזרת NVIDIA. ניאו, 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 מה יש לנו לספר על ניאו? בואו נתחיל ברמה החודשית, כי אנחנו כבר באמצע החודש, אז ניאו ברמה החודשית הצליחה לייצר שיא חדש, ולא שפל חדש, וכל עוד זה יקרה, למה אין לנו אינסייד בר? אמור להיות צבוע בצהוב, לא יודע למה הוא לא צבע אותו בצהוב, איך יכול להיות ההיי פה? 2398 ופה 20... כן, אמור להיות צבוע צהוב, זה נר פנימי. היא הצליחה לייצר שיא חדש, שפל חדש מתכנסת. יש סיכוי שהיא בונה פה איזשהו מומנטום, איזשהו משהו, ואם באמת ה... ה... אנחנו אופטימיים לגבי הסינים, ראינו את זה לפי ה-C-Web, יש סיכוי שגם ניאו ברמה השבועית לפחות סיימה ירוקה, אולי זה ייתן קצת מוטיבציה לקונים, לדחוף אותה כלפי מעלה, אז רמות ההתנגדות של ניאו, בואו נראה אותה ברמה השבועית, יש לנו, סליחה, תמיכה 1903 ותמיכה נוספת ב... 17.7, בואו נקווה שזה לא יישבר, כי אם זה יישבר, זה אומר שניה הולכת לסגור את הגאפ המאוד מאוד משמעותי פה, שיוריד אותה ל-15.3, לדעתי שימו לכם התראה ב-17.7, אם זה נשבר, יש לה פה עוד תמיכה ב-17.4, אבל משם דרכה כלפי מטה, די ברורה. מאידך, אם הוא לא נשמר, יש לנו את ממוצע ה-20, שיושב ממש על 21. 16 ויש לנו את הגאפ השני שעשוי למשוך אותה למעלה שיושב ב-22.1. אז ני עונה בין שני גאפים, בונה פה איזשהו פוטנציאל, ירידה רצופה של ירידת ווליום, מה שאומר שיש סיכוי לעלייה, מייצרת שפלים עולים, עוד לא שיאים עולים אבל כן, חוץ מיום שישי שיש לנו נר קצת מבאס אבל אם ווליום יורד. כנראה היא תבדוק תמיכה ב-19.03, כמו שאמרתי, שני נראה לי, פתח אדום ואחרי זה ישתנה לירוק, ואז תעלה כלפי מעלה, אבל אתם יודעים, יכול מאוד להיות שאני טועה, מספיק שיהיה חדשות, מספיק שיהיה כל מיני דברים, מספיק שהמשקיעים ייבהלו ממשהו, והכל פה, ואז אם זה התמיכות מתחילות להישבר, אני מזכיר, יש סטופלוסים, סטופלוסים יתחילו לקפוץ, זה מקבל מומנטום שלילי. כרגע צריך בעיקר לפחד בדאונסייד ולא באפסייד, כי יש כל כך הרבה לאן לעלות. אז זאת ניאו. אני יודע שהרבה אנשים שואלים תגיד מה קורה עם סאופאי ולהגיד את האמת אין מה להגיד, יש לנו אדום אחרי אדום אחרי אדום אחרי אדום אחרי אדום אחרי אדום ואין לנו אפילו תמיכה להתבסס עליה ולכן הדבר היחיד שאנחנו יכולים כרגע לעשות זה למתוח את סרגל הפיבונאצ'י ולנסות איכשהו לייצר תמיכות לסאופאי אז האמת בגלל שאני לוקח ומותח אותו על החודש הקודם והתמיכות הבאות שלה נמצאות על 6.49, 5.72, 5.10 ו-4.48. למה אני עושה את זה ככה? כי גם בשבועי, כמו שאתם יכולים לראות, הדבר היחיד שעצר את המוכרים בסופאי זה בגדול צלצול, הצלצול הגואל. ואם ניקח ונמתח לנמוך של השבוע, <coughs> הוא עומד על 7.22, מתחת לזה אין לנו שום תמיכה. Uh, בעצם uh, להתמך בה, אנחנו יכולים למתוח פיבונאצ'י יותר מדויק ולחפש פה תמיכות קטנות יותר, אבל בסופו של יום סופאי כרגע יורדת uh, ללא תחתית, אז כן, אני יכול להיות, לצייר אופטימיות ב-706, 67, 649 ו65, אבל חברים, סופאי כרגע במומנטום של מוכרים, אין דרך טובה יותר לתאר את זה, והיא, היא, המניה האחרונה שאיתה נסיים היום. אז אני ממש מקווה שכל הדברים האלה עשו לכם סדר. אם נסכם, S&P חייב, לא חייב, סליחה, יפתח כנראה באדום קצת, ואז כנראה יימשך חזרה לממוצע 20, כל עוד אין חדשות שליליות, מיתון, עניינים, לא יודע מה. אבל אם כל הדברים האלה יקרו, מיתון, עניינים, לא יודע מה, התמיכות שלנו יתחילו להישבר, ולכן מאוד מאוד חשוב, בעיקר השבוע, להדק סטופלוסים כי הכל נראה מאוד רגיש וש... ושברירי. מאידך, אם אנחנו עולים כלפי מעלה ונמשכים, אם הגומייה הזאת נמשכת כלפי ממוצע 20, מה שאני לפחות חושב ששווה לעשות זה להעלות את הסטופלוסים או אולי אפילו למכור לתוך הראלי. אז אם נהנה אתם מה שראיתם, מה נשמח להגיד מלאי, כמובן תרשמו לי פה אם אתם רוצים להוסיף, אתם רואים, אני מוציא ומכניס כדי לתת לנו ראייה יותר רחבה על מה עומד לקרות. תודה רבה ועד הוידאו הבא, יאללה ביי.